טוב. עכשיו מה אני רוצה לדבר איתכם? יש לי רעיון שקשור, אבל יש לי, אני בתחושה שכל כך הרבה פעמים דיברתי עליו שזה כבר יהיה לכם משעמם. טוב, צריך להתחיל, נכון? אז יאללה, מתחילים. אנחנו השבת נקרא על פרשת המרגלים. ויש שם משפט אחד שכל אחד מאיתנו צריך לשים אותו מול עיניו, לא לשכוח אותו. זה מסוג הדברים שאדם צריך לזכור אותו 24/7. שכשזוכרים אותו, הוא הדבר הכי מעצים שיש. כששוכחים אותו, הדבר הכי מחליש שיש. הרי מה הסיפור המרגלים? כולם הם מכירים, נכון? הם נדרשים ללכת לארץ ישראל. זה ארץ שהקדוש ברוך הוא נותן לאבות. אלוקים אמר להם, אני יוצאת אתכם בשביל להביא אתכם לארץ ישראל. והם אומרים, חזק הוא ממנו. מה פה שחזק הוא ממנו? זה המשפט, חזק הוא ממנו? כן, כי חזק הוא ממנו. כן? הם חזקים מאיתנו. אתם לקרוא לכם את הפסוק בפנים? תביאו את התנ"ך, נקרא לכם בפנים, את המילים, שהן מאוד פשוטות. הכנענים יותר חזקים מאיתנו. זה המשמעות של המשפט? זה הפשט. הפשט הוא, חזק הוא ממנו, נקרא את זה בפרשת שלח, נכון? אז הם באים, הנה מיד. ואנשים אשר עלו, הנה, ויעש כלב את העם אל משה ויאמר, לא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה, כמנה לארץ ישראל, ואנשים אשר עמו, אשר עלו עמו, אמרו, לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו. הכנענים חזקים מאיתנו. עד כאן בסדר? זה לא בסדר. כן, לא בסדר, אבל כן, בסדר? הבנו. עכשיו, יש פירוש חז"ל, שמוציא את המילים האלה לגמרי ממשמעותם, נותן להם פירוש אחר, וכשמתבוננים זה מהפכה בנשמה. כן? בסדר? אתם רוצות לשמוע דבר שמהפכה בנשמה? יאללה. יאללה. חכמנו אמרו, מה זה כי חזק הוא ממנו? אל תקריא ממנו, אלא ממנו. אל תגיד שהוא חזק, מה שהם אמרו, חזק הוא ממנו, הם לא התכוונו חזק מאיתנו, אנחנו בני אדם, אלא זהו, הם יותר חזקים מאלוקים. חזק הוא ממנו. זה לא הפשט, לגמרי לא הפשט. נכון? כי הפסוק מדבר על עצמנו, נכון? אז למה חכמים כאילו הוציאו את זה מהפשט? אני רק רוצה לומר שכשמבינים את זה, את הזהות הזאת, זה פשוט דבר פלא. כי מה הם אומרים? הם אומרים, אנחנו לא מסוגלים. זה הפשט של דבריהם, נכון? אבל חכמנו אמרו, זה שאתה אומר אני לא מסוגל, זה כמו שאתה אומר הוא לא מסוגל. כי כשאלוקים אמר, תכבשו את ארץ ישראל, איך הוא התכוון שתכבשו את ארץ ישראל? דרככם. נכון? אלוקים פועל דרכנו. אם אתה אומר אני לא מסוגל, אז אלוקים לא פועל דרכי. אין לאלוקים את הכוח לתת לי לנצח את ארץ ישראל. כשאתה אומר חזק, עומק המילים חזק הוא ממנו, זה הוא חזק ממנו. כשאתה אומר אני לא מסוגל, פירושו אני לא מאמין באלוקים. אני אסביר את זה טיפה לעומק. יש שלוש סוגים של אמונה. יש אמונה אחת, שאדם אומר, אתה מאמין באלוקים? וואלה, בטח, מה השאלה? אז מי ברא את העולם? לבד. דרווין ברא את העולם, מי ברא את העולם? אלוקים ברא העולם. זה אמונה מסוג אחד. בזה שותפים כל
שותפה כמעט כל האנושות. יש אמונה מסוג שני. אמונה שאומרת, אלוקים לא רק ברא את העולם, גם נתן את התורה. כן? הוא נתן לעולם הזה דרך, כיוון, נביאים. הוא נתן את התורה. זה אמונה מסוג שניים, שזה אמונה יותר גדולה. כן? מה האמונה השלישית? מה? להבין שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, בתוך הידיים שלנו, בתוך, בקרבך הקדוש. כשאדם לא מבין את זה, אז הוא רובד אחד של אמונה יש לו, רובד שני של אמונה יש לו, רובד שלישי של אמונה שהוא הכי חשוב, אין לו. זה מה שיחסו למרגלים. הם לא כופרים במעמד הר סיני, הם עדיין מאמינים במעמד הר סיני. הם היו נוכחים במעמד הר סיני, הם ראו, אמרו נעשה ונשמע. מה הם לא האמינו? שאלוקים נמצא בתוכנו. וזו האמונה הכי קשה שאיתה מתמודדים במדבר. לכן חכמינו אמרו, כשאתה אומר חזק הוא ממנו, זה חזק ממנו. כשאדם לא מאמין בעצמו, הוא כביכול לא מאמין באלוקים שבתוכו. זאת דרגת האמונה הכי חשובה. וזה איך אתם מרגלים. כשאתה אומר, כשהם אומרים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם, אז אתה עושה את הקדוש ברוך הוא כמו חגב, חלילה. כי הקדוש ברוך הוא שוכן בקרבך, ואם אתה חגב, אז גם הוא חגב. חס ושלום. וזה נורא והיום. כשאדם מסתכל על עצמו בעיניים האלה, הוא למעשה חוזר על חטא המרגלים. ואנחנו נמצאים פה בשביל לתקן את חטא המרגלים. אנחנו לא מושלמים. אנחנו לא מושלמים, פירושו, אנחנו לא משקפים את הנשמה החוצה. הנשמה היא תמיד מושלמת. כל אחד מאיתנו. ובאמת בנשמה אף פעם אין פגיעה, כי הנשמה היא תמיד טהורה. גם לאדם הכי חוטא היא נשמה טהורה. אבל הוא יכול לא להביא אותה לידי ביטוי, כמו המרגלים, שאומרים, אלוקים הוא גדול, אבל אני חגב. אז למה, אם הם אומרים שהשם הוא לא בתוכם, אז הם לא חושבים שגם השם חגב? כי הם לא אומרים. הוא בתוכם והם חגב. לא, הם אומרים, חזק ממנו, מתכוונים על עצמם. אבל חכמנו אמרו, בכלל דבריהם, למרות שהם לא מכירים בהשם שבתוכם. אבל באמת בלי השם אנחנו חגבים. גם זה לא. השם, לא? אפילו חגב לא. אם אדם בלי השם הוא אוויר. כלום. אבל הם לא מבינים את זה. הם אומרים, אולי השם היה בהר סיני, אלוקים גדול, משתחווים, הכל בסדר. כן? אבל הם לא מכירים בעובדה שאלוקים נמצא בתוכם. אלוקים פועל דרכם. את זה לא מכירים. את הנקודה הזאת, והיא הנקודה הכי חשובה. אומרים, אנחנו רואים, רגע, הוא גבוה, לא יודע כמה, גובה ענק, אני גובה גמד, איך אני מתגבר עליו? כן? אז זאת האמירה. והאמירה, אתה שוכח שאלוקים בתוכך. אלוקים בתוכך. הרב, אז מה העניין עם השפלות כזה? מה? מה העניין כזה עם שפלות? נגיד אפילו הרמב"ם אמירה לי. הוא אומר כזה שאתה מתפלל, תחשוב שאתה כמו איזה תולעת, וזה, כאילו, יש ממש דימויים שפלות. הנקודה הזאת של שפלות, זה בדיוק הענווה הפסולה. גם הרמב"ם? מה שכתוב, ענווה, זה לא ענווה שבאה ואומרת, אני חגב. האמירה שאומרת אני חגב, זו ענווה פסולה. זה חטא המרגלים. ענווה נכונה היא לדעת שאלוקים נותן להיף כוח, כאילו נותן לי כוח, אבל זה כוח שלו בתוכי. אני רואה מה כוח שהוא נתן לי. אני חכם, לא בשביל להתגאות. כשאדם משייך את זה לעצמו, אז הוא רומס אנשים אחרים. זו גאווה רומסת. שאדם מייחס את זה לעצמו. אדם מייחס לעצמו את הכוחות האלה. הוא אומר, זה שלי. כן, אני חכם, אני יפה, אני חזק,
זה אני. אני, אז אני ארמוס אנשים אחרים. זה סוג של גאווה, גאווה מרסקת. שאני לוקח את הגאווה למקום האישי. אבל לא אתה יצרת בעצמך את החוכמה לשלך. לא אתה יצרת את היופי שלך. לא אתה יצרת את החוזק שלך. כן? אז יש לך אותו מתנה מאלוקים. וזה מצוין. אני לא כופר בחוכמה או ביופי או בחוזק או באושר. אני כדי שזה שלך. זה כמו שדוד המלך בא ואומר, יש לו 1,000 כיכרות זהב, והוא אומר, ריבונו של עולם, כי ממך הכל, מידך נתנו לך. הוא לא מתגאה ואומר, אני אספתי, זה שלי, מה שלך? אתה את הזהב הזה המצאת? טרחת, הגעת, אספת, יש לך 1,000 כיכרות זהב. אתה המצאת אותו? לא, אלוקים ברא אותו. נתן לך אותו. אתה לא מתנפח מגאווה. אתה יודע, זה שלי, זה אף אחד לא יכול לגנוב לי אותו, כן? אבל, ואני תורם אותו, ואני לא מרגיש גאווה. יש כאלה שמלאים גאווה. גאווה זה בדיוק הנקודה שדוחקת את רגלי השכינה. הפרשה הזאת מלמדת אותנו את האיזון הנכון, שבין השפלות, בין הענווה הכשרה לענווה ההרסנית. יש ענווה הרסנית. יש ענווה כשרה, ענווה טובה. ענווה של משה היא ענווה טובה. למה? כי משה הוא מלא כוח, מלא עוצמה, מלא אור. הוא בא לפרעה ואומר, שלח את עמי. הוא לא אומר, טוב, אתה לא רוצה? בסדר. הוא לא מתקפל מול פרעה. כן? הוא ענב מכל אדמה שירה פני האדמה, אבל הוא לא מתקפל. דוד הוא מלך. הוא לא איבד את המלכות שלו בגלל שהוא ענב. הוא נהג מלכות, ידע נהג מלכות, כמו שצריך. אבל הוא ידע שיש לך, רבנו, אתה תתת לי את זה. הוא לא התמלא גאווה, נגיד, כמו עוזיהו. אותו דבר אברהם. אברהם היה מאוד עוצמתי. הפך את העולם, נכון? הוא לא היה ענב, הוא לא הפך להיות תולעת. הוא לא הפך להיות חגב. כן. יש איזושהי... אני חושב שצריך לומר, נתנו את הכוח והוא שלנו. אז יש מקום שכתוב, אדם ויגבל ליבו בדרכי השם. הפירוש ויגבל, אני גאה שהתורה בתוכי. אני גאה ללמוד תורה, אני גאה להיות בארץ ישראל, כי זה של השם. אני גאה בשבילו. אני גאה שארץ ישראל מצליחה. אני גאה שעם ישראל מצליח. זה יחזק ולא יחליש. כשאנחנו טועים אבל, לא במה שאמרת עכשיו, לא כשאנחנו גאים בזה, לא כשאנחנו עושים טעויות. איך הטעויות לא מפילות אותנו? באמירה הזאת, כאילו, איך זה יגרום לנו לא להרגיש שאנחנו לא טובים? כשאדם יודע שיש תשובה, אז הטעויות לא מרסקות אותו. וכשאדם יודע שהנשמה היא תמיד טהורה, והטעויות היא רק בחיצוניות, אז יש לו המון עוצמה לתקן. הוא יודע שהנשמה שבתוכו היא אלוקית, היא טהורה, היא תמיד מהירה, היא אף פעם לא נפגעת. אז הוא יודע שהיסוד שלו הוא טהור וקדוש ומאיר וחזק ואלוקי. וזה מאוד מחזק, לא, הוא לא נתן לו ליפול. הוא מבין שהכל זה, כל הפגיעות הן רק בקצה. הן רק במעטפת, זה לא הוא. מעטפת זה דבר שמתחלף. טעים בגוף הם דברים שמתחלפים. לכן גם אדם יכול להבריא. למה אדם יכול להבריא? כי תאים בגוף, אדם נשרט, הוא נפצע, תאים מתחלפים, מתחדש, גמרנו, הכל עברי. זה לא דבר שישאר בו, זה לא הוא, זה לא המהות שלו. זה מקום שמתרפא. אדם הוא לא נשאר עם הסריטות. גם עצם שנשברת מתרפא. כי האדם הוא חי, הוא חי, הוא... מתחדש כל הזמן. אבל בואו נחזור, אני רוצה לחזור לנקודה המרכזית, זה שהפירוש של חז"ל שאומרים, חזק הוא ממנו, זה חזק ממנו. לכן אומרים להם, כלב יהושע, אך בהשם אל תמרודו. אתם מורדים בהשם.
ומה זה מורידים? אני מפחד. הפחד שלך זה החטא. יש פסוק אומר, פחדו בציון חטאים. יש סיפור גמרא על רבי יוחנן שהלך עם תלמיד שלו, בשוקה דציון כתוב. והוא ראה את התלמיד שלו מפחד. אמר לו, חטאה, אתה חוטא. ולמה אתה חוטא? ומה אתה מפחד? מה זה הפחד הזה? ממה אתה מפחד? תשמע, יש פה זה, יש פה ערבים, יש פה בדואים, וזה... מה אתה מפחד? אתה חוטא, לכן אתה מפחד. אדם צריך לדעת שהשם בקרבו, הוא לא צריך לפחד. וזה חטא מרגלים. זה, אני אומר את זה מכיוון שאני יודע שיש בלבול בתחום הזה. הבלבול בתחום הזה זה תחום, בלבול של כל שנות הגלות. כן, שבהם ריסקו אותנו ועשינו אידיאליזציה לריסוק הזה. החלישו אותנו ועשינו אידיאליזציה לחולשה הזאת. כן? אני זוכר שהייתה תקופה, אני זוכר את זה כמו היום, שהרבי מסאטמר יצא נגד זה שיש, שמדברים על צהל החזק וזה, והמנצח וזה, מה זה כוחי ועוצם ידי עשה את החייל הזה. אז הזכירו לו, אמרו לו, מי אמר שאסור לומר כוחי ועוצם ידי עשה את החייל הזה? זה פסוק בתורה, נכון? אבל מה התורה אומרת? התורה לא אומרת שזה אסור, התורה אומרת, וזכרת, כי השם אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חייל. כך מסביר הר"ן, ואומר, אתה לא צריך להגיד צה"ל הוא חלש. מותר לך לומר, צה"ל זה הצבא השמיני החזק בעולם. זה לא גאווה. אבל אתה זוכר למה אתה חזק? כי השם נותן לך כוח לעשות חייל. אבל לבוא להגיד, אני העם החלש? למה? אף אחד לא ציווה לך להגיד, אני חלש. אל תחליש את עצמך. אני רוצה לספר. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור של שחרור צפת, למעשה שחרור הארץ בתש"ח, ששת הימים, כן? עוד כמה הזדמנויות, תש"ח לא הייתי, ששת הימים הייתי, עם כיפור הייתי, וגם מהמשך הייתי. היו קולות, ממש אבל ממש בשוליים, שאמרו אנחנו חלשים. אנחנו חלשים. זה מסוכן, בוא נברח, כן? רובה דרובה של חכמי ישראל אמרו, עם ישראל חזק, אל תפחדו. אני זוכר, ערב שיש שתמים, אני ממש זוכר את זה, בתור ילד. אני זוכר שבתקופה היא, טלפונים היה דבר נדיר, לנו בבית היה טלפון. והרב האבא היה דיין, אז טוב הזה, היה חלק מה... בקיצור, טלפון כזה, חוגה. אני זוכר שיום אחד מתקשר מישהו, מתקשרת מישהי, לאימא שלי. אומרת לה, תקשיבי, זה מסוכן. נאצר רוצה לזרוק את כל הילדים לים, וירדן, וסוריה, ועוד כמה מדינות. בואו תברחו, בואו אלינו, נשמור עליכם, וזה. יש שם משפחה. זוכרת, אני כאילו מכיר את אמא שלי, אני מסתכל עליה, אני רואה מה עובר לה בלב. היא מנומסת בדרך ארץ וזה, אבל אני רואה שהיא ככה מתלקחת. ‫היא אומרת, תודה רבה, תודה רבה, ‫אני אומר, לא, תודה, לא, אין צורך. ‫למה? בוא, אתם חסרי אחריות, ‫האם הם בחוץ? ‫כאילו, ננסה להחליש אותם, ‫תבואי, תברכי. ‫אימא שלי אומרת לה, לא. ‫ואחר כך אני עושה את סוגרת השיחה, ‫היא כולה נסערת. ‫אני אומר לה, אימא, מה היה? ‫היא מספרת לי. ‫ואז עדיין ככה, ‫אתה שומע עם מישהו שמחליש אותך, ‫זה קצת מכניס לך ספק בלב. ואז אבא מגיע הביתה, היא אומרת, מספרת לו, הוא אומר, ודאי נשאר פה, מה השאלה, אנחנו נשארים פה, ננצח, אתה ככה, נתן כוח. עכשיו, תבינו, באותה שעה זה היה הדבר הכי הזוי. לא היה דבר יותר הזוי מכך שישראל תנצח. מבחינה הגיונית, לא היה סיכוי. אבל כל מי שגר פה במדינה כך הרגיש. אפילו אני, בתור ילד, הרגשתי ככה. אני זוכר את הרגשות שלי. אבל זה לא רק אני, כאילו, אמא שלי, אבא שלי, החברים שלי, אלה שגרו בבית ממול, השכונה, התלמידים איתי בבית ספר, זו הייתה תחושה מאוד ברורה, גם לחיילים, גם לממשלה, גם... זו הייתה החלטה. ואתה אומר, איך זה יכול להיות? מה לדעתך? איך נצח אותם?
יש לך 200 מטוסים ישנים מקרטעים, יש להם 600 מטוסים מהסוג הכי חדש. איך תצליח אותם? איך? רק למצרים יש 600. איך תנצח את האחרים? ויש לך את ירדן ואת עיראק ואת סוריה. ואין לך מספיק חיילים, ואין לך מספיק טנקים, ואין לך מספיק. אבל עם ישראל היה כל כך בטוח. ממש תיקון חטא מרגלים. אם עם ישראל היה חלש ואומר כמו חטא מרגלים, מה נשאר מאיתנו? אפס. פשוט היו מוחקים אותנו. פשוט היו מוחקים אותנו. מוחקים ולא היו משאירים לנו שריד. במלחמת ששת הימים תיקנו את חטא המרגלים. זה לא רק תיקון באופן כללי, זה גם תיקון באופן אישי. אני אומר את זה, אני יכול לומר את זה בצורה הכי ישירה אליכם. אתם רוצות לשמוע? כל אחת פה יכולה להיות מטאור. היחידים שעוצרים אתכם זה אתם. לא אומר, יש מטאור הזוי. אדם חושב שהוא... איך קוראים לזה אלה שעפים מהגגות? ספידמן? פיירמן. איך? פיירמן? יודע מה? ספידמן? איך? ספיידרמן. כל מיני וונדר וומן. זה הכל, זה לא זה, לא בהזיה. שאתה עף מהגגות, כמו לא יודע מה. לא, במקום האמיתי שלנו. אם אנחנו פשוט במקום האמיתי שלנו, ניתן לכוחות הפנימיים שלנו לפעול, תיקנו את חטא המרגלים. חטא המרגלים, הרי זה גם יכול לבוא בצדקס. כן? יבוא המרגלים, כן, כמו ריבונו של עולם. בוודאי שהבטחת לאברהם וזה נכון, אבל אנחנו כידוע חטאנו בחטא הרגל. לכן לא מגיע לנו לרשת את הארץ. בטענות של צדקות, צדקות כאילו. נו, ודאי, כי אנחנו לא חלילה, הקדוש ברוך הוא קדוש וטהור ומשרתיו טהורים עד בלי די. אנחנו החוטאים, אנחנו לא ראויים. חטאנו בחטא העגל, חטאנו במתאוננים, חטאנו בקברות התאווה, ועוד ממתת שערי טומאה במצרים. אנחנו נכבוש את הארץ. אין סיכוי, אנחנו עם חוטא ונורא, וממתת שערי טומאה. איך זה הגיוני, אבל איך זה הגיוני? מה? כאילו, איך זה הגיוני שהם מקבלים את התורה, והם ככה באמונה שלהם? איך זה הגיוני? זו שאלה קשה, אבל... כי מה אנחנו, כאילו, לא בקטע כזה, מה ראינו? שמענו את כל הסיפורים שלנו בהיסטוריה של העם, ולא, את יכולת שבדרך בדור הזה נפתח לנו הלב. נכון. אבל איך זה הגיוני? זה לא מתפס. איך זה הגיוני שהם חטאו בחטא המרגלים? זה לא פשוט. אנחנו מדברים היום במדינת ישראל, כשאנחנו באמת נולדנו כולנו לתוך מדינה מצליחה. השואה זה בשבילנו סיפורים, אנחנו בדרך כלל לא מאמינים להם. מאמינים, כי לא נעים. אנחנו מאמינים. אנחנו לא מאמינים שזה יכול להיות. אתה שומע את הסיפור של האינקוויזיציה, אתה אומר, זה לא יכול להיות. אתה שומע מה שהיה ברוסיה, אתה אומר, זה לא יכול להיות. אבל זה היה. אז מי שגדל בתוך המציאות הזאת, שברו לו את כל הביטחון העצמי. עכשיו, אני מכיר אנשים ששברו להם את הביטחון העצמי. אני אספר לכם סיפור. סיפור מהשנה הראשונה שלי בהיותי רב. הייתי רב, פעם ראשונה הייתי בשלומי. והכרתי שם עם מישהו, שמישהו מאוד נחמד, חכם, פיקח. אינטליגנט, והכי חשוב, יודע לשחק שחמט. אני אוהב לשחק שחמט. עד היום מי שניצח אותי זה רק הנכדים שלי. ניצחו אותי. לא באמת אני אוהב לשחק, זה משחק שאני פעם שחקתי איתו. והבחור בא, משחק איתו שחמט, נצח אותי משחק ראשון, משחק שני, משחק שלישי, משחק רביעי. מסתכל על הבחור. ואני הבחור פיקח. כן? ואני מדבר איתו. מסתבר לי שיש לו IQ כמו איינשטיין. די. כן? חם. הוא רואה משהו פעם אחת, הוא זוכר את הכל בעל פה. ממש.
הוא היה פעם בעל קוירה, היה קורא את הפרשה, מכין את הפרשה הכי ארוכה ברבע שעה, זוכר את כל הפעמים בעל פה. כאילו, מוח כזה, מוח צילומי, מנתח, כאילו, ממש. ולמה, מאיפה לזמן לשחק איתו שחמט? פשוט, הוא היה מסוסח עם אשתו. עשיתי כך קצת שלום ביניהם, חיפש דרך לדבר איתו, דרך זה אמרו לי, זה השפה לדבר איתו. אתה מתחיל, אתה לאט לאט יוצר איתו קשר. עשיתי קצת שלום בינו לבין אשתו. באמת בחורה מוכשרת מאוד. והוא היה קם ב-10, ושותה בירה, ולא עובד, וכאילו חי בבוץ. למה? כי הוא עבר איזו חוויה מטרידה בצעירותו, שפגעה לו בביטחון. תראה, בוא נאמר ככה, אדם מוכשר, הוא מושך אש, נכון? ילד כזה בכיתה, תגיד הוא מוכשר, נכון? כן. תמיד הוא מקבל בינה בכל מבחן, נכון? הוא בקושי לא מקשיב לשיעור, ותמיד הוא זה. אז אנשים מקנים, מקנים זה חץ, נכון? חץ יכול לפגוע. כמה חיצים, עוד יותר פוגעים. נהיה שחיטה בנפש, כן? ובן אדם הוא חסר ביטחון. לא מצליח להחזיק בשום עבודה. אשתו אומרת לי, אני כבר לא יכולה יותר. אני רוצה להתגרש, וילדים קטנים. ואני בא אליו, אני מדבר איתו, חביבי, בוא, אתה בחור, אינטליגנט, כל עבודה שתעבוד תצליח. הוא מתחיל לעבוד יומיים, הוא כבר אין לקוח לקום בבוקר. ולצערי, יום אחד הם מתגרשים. והיא נשארת בבית עם הילדים, והוא יוצא מהבית. איפה הוא ישן? צריך לזכור דירה? לא יודע איך לזכור דירה, הוא לא עובד. היה ישן בחדרי מדרגות. ויום אחד אני פוגש אותו באיזה חדר מדרגות, ביום גשם, אני זוכר, הייתי בירושלים, פגשתי אותו, משקפיים שבורות, ולא יוכל לתקן אותם. אני אומר לו, מה קרה? בוא לאוטו, תכנס לאוטו שלי, ירד גשם כזה פה, תכנס לאוטו, תתחמן, תתן לו לשתות, לאכול. נסעתי איתו, לקחתי, הייתי בדרך לאיזה חתונה, לקחתי אותו לחתונה. בקיצור, זה היה אח של טובה, הרבנית. הבאתי אותו לחתונה, נתנו לו לאכול, וזה, ולישון, והכל. פילקנו אותו בקיצור. אבל זה לא עזר. אחרי שנה או שנתיים, הוא מצאו אותו באחד מחדרי המדרגות, מת. אדם עם כישרון שיכול להגיע לפרס נובל. כן? זה לא סיפור ששמעתי, זה סיפור שחוויתי. כן? אילו הייתי רק מצליח לשחרר אותו מהמנעול הזה שתופס אותו. כמה טוב הייתי עושה לו, לאשתו, לילדים שלו, להורים שלו, לעם ישראל, לעולם. כי לפעמים אנשים מאוד מוכשרים, חוטאים בחטא המרגלים. וצריך לתקן את חטא המרגלים, וזה לא קל לתקן את חטא המרגלים. אבל אם אתה מצליח, אין מצווה יותר גדולה מזה. עכשיו, אני נשבעתי לעצמי, אחרי הסיפור הזה, שאני, אם אני פוגש אדם כזה, אני אעשה את הכל על יציא אותו מהמקום הזה. יש מצווה יותר גדולה מזה? יש מצווה יותר גדולה מזה? אין מצווה יותר גדולה מזה. זה טוב לו, טוב לעולם. זה חסד לעולם. אפשר להוציא אנשים מהמקום הזה. יש לי כל כך הרבה סיפורים על אנשים שפגשתי והוצאתי אותם מהמקום הזה. אספר לכם שפעם אחת, שהיינו פה בצפת, שנה ראשונה או שנייה, לקחתי קבוצה של אסירים משוחררים, איך שיצאו מהכלא, על כל הפשעים שבעולם. קבוצה של 12 אסירים משוחררים, אמרתי להם, יאללה בואו, זרגנתי תקציבים, שפץ את בית העלמין. שיפצנו את קבר הארי, את קבר רבי יוסף קארו, קבר הצדיקים, סחבו חול, זה היה קשה, לסחוב חול מלמטה למעלה. אין טרקטור בבית העלמין. עבדו, עזיעו. ממש, הייתי ככה מדבר איתם תוך כדי. אסירים, אף אחד לא מאמין בהם. אנשים טובים, לא אנשים רעים, זה שטות. ואחרי הקורס הזה, חלק ניכר מהם, אני חושב שלא כולם, אבל רובם, כן? השתקמו, עבדו, וחזרו לחיים. זה תענוג. פתאום אתה נותן לאדם אמון בעצמו, אתה מתקן את חטא המרגלים.
עכשיו אני אומר לכם, אם בחיים תפגישו פעם מישהו כזה, ותזכרו את הכלל הזה, ותצליחו לשחרר אותו מהנעילה הזאת, תדעו לכם, זה שווה את כל חללי אלמה. שווה את כל חללי אלמה. זה שווה הכל. אין חסד יותר גדול מזה, אין צדקה יותר גדולה מזאת, אין תיקון לעולם יותר גדול מזה. אין תיקון, זה התיקון, תיקון חטא מרגלים. כי בגדול הוא ההבנה שזה הגודל של האמונה. גודל האמונה זה בהבנה הזאת. סיפרתי לכם ששת הימים, אני זוכר את התחושה. ידענו שהשם בתוכנו. שאלתי פעם את מי שהיה מפקד צפת, מאיר מבר. תשח. כאילו, איך עזתם להילחם מול הערבים כאן בתשח, כשלא היה לכם נשק, והייתם 5 מול 100. איך עזתם? איך עזתם? מאיפה קיבלת את ההחלטה הזאת? אתם יודעים מה הוא אמר לי? תשובה מדהימה. לא סיפרת לכם אף פעם? מה הוא אמר לי? שאלתי אותו, איך עזתם? להילחם 5 מול 100 בלי נשק. ולנצח גם כמה סוף. איך עשיתם את זה? התשובה שלו הייתה אחת. מבהילה. לא הייתה שאלה. מדהים. לא הייתה שאלה. זאת אומרת, כשהיינו פה בתש"ח, לא הייתה לנו בכלל שאלה. היה ברור לנו שאנחנו הולכים להילחם ולנצח. זה לא שלא היה פחד, לא תכננו, תכננו וחשבנו ועשינו וניסינו וקנינו ו... צריכים לארגן נשק ומרגמות, והמצאנו דוד קה, ורימונים יוצרת בית, וכל מיני, עשינו הכל. אבל באמת, בתחושה של כולם, של כל העיר, לא שלי לבד, לא הייתה שאלה. הרגשנו השם בקרבנו. לא יודע מה אמרו את זה במילים האלה, אבל זה לא רק פה. גם בירושלים, גם בחיפה, גם בתל אביב, בכל הארץ. וככה יש שתי ימים. זה לא היה אני לבד, או משפחת אליהו, או ירושלים לבד, כל הארץ הייתה כזאת. חיילים היו כאלה. אתה אומר, אגב, זה לא הגיוני. אבל ידענו, יש השם בקרבנו. זה תיקון חטא מרגלים. אבל איך מגיעים לזה בלי שיש משהו כזה? בלי שיש מלחמת ששת? כי זה כל החיים ככה. אז זה האמת, כל החיים. אדם צריך כל בוקר להתחיל את היום בנשמה שנתת בי טהורה. כל יום צריך להתחיל את היום שלו בהבנה, לעשות תובנה. דיברנו על זה פעם, כן? אני השם שוכן בתוך ישראל, שהשם שוכן בתוכנו, שאלוקים בתוך כל אחד מאיתנו. זה התיקון אחרי אתם מרגלים, זה התיקון הכי גדול, הכי חשוב, אסור לוותר עליו. אתם כל היום צריכים לדמות בנפשכם. השם בקרבנו. האור של השם נמשך עלינו. כן? כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. זה פסוקים שכל התורה מלאה מהם. שאנחנו אומרים כל הזמן לשחזר אותם בתוכנו. אם אדם יודע שהשם בתוכנו הוא גדול ונורא, הוא לא מפחד. הוא לא מפחד. וזה מה שהיה. אבל כשאדם מגיע לשפלות, שפלות המקולקלת, לא הענווה, הבריאה, לא מגיע לשפלות המקולקלת, אז השם, אין מקום לאלוקים בקרבו. הענווה הנכונה היא שאני יודע שיש אלוקים בקרבי, כן? ואשחה לגוי גדול, זה הציווי, אבל זה גוי גדול, לא מחמת שאני מנופח מעצמי. מחמת של אלוקים גדול והוא בתוכי. הרי זה המשפט הראשון של אלוקים אמר לאברהם, ואשחה לגוי גדול, אז איפה השפלות? אם הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, ואשחה לגוי גדול, איפה השפלות? מה? יש לי מחשבה. כן, בבקשה. שכאילו... יש את הנשמה שלי ויש את הנפש, כן. כאילו אין קשר ביניהם, ואז לכן אני כאילו לא שלא מרגישה את הנשמה, אבל אני אומרת כאילו יופי שיש את הנשמה טהורה שהיא לא חוטאת, היא לא נשרתת, כאילו אז אני מרגישה משהו ממש חיצוני, כאילו יש את זה השם, ואז יש את האל אותי, ואני כאילו לא סבבה, ואני עושה דברים שלא בסדר, ואני לא יודעת מה נשרתת מדברים, אז כאילו מה זה עוזר לי שיש נשמה? זה מה שהזכרת עכשיו, זה בדיוק קרת. מה זה קרת? קרת זה ונחרטה הנפש ההיא.
שהנפש נחרטת מהנשמה. הנשמה זה מקום אחד, אז נפש מקום אחר, ויש איזה נתק ביניהם. זה קראת. ואנחנו כל החיים שלנו עושים תיקון קראת. זאת אומרת, גם אם מישהו חלילה עשה איזה משהו שקראת את הנפש, יש חיבור. זה כל עולם התשובה. בא לומר, אתה יכול לחבר מחדש את הנפש עם הנשמה. אני מספר לכם שאני גדלתי בבית של הרב אליהו, ושבוע הבא הזכרה שלו, ואני אספר לכם שזה היה מדהים לראות איך השם בקרבו. עכשיו, מצד אחד היה לו מלא עוצמה, מצד שני היה לו מלא ענווה, וזה אף פעם לא סתר, זה לא סתר אחד את השני. זה לא היה סותר, אז הוא היה יכול לומר דברים, וזה היה מתרחש. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שהוא אומר דברים וזה מתרחש? ולא פעם או פעמיים, או עשר או אלף. זה היה נורא, כאילו, סדר החיים. איך זה יכול לקרות? התשובה היא, איך זה קורה? זה קורה כי השם בקיר בך. יש חיבור בין הנשמה לבין הבן אדם. לבין הדיבור שלו, לבין המחשבות שלו, לבין הרצונות שלו, לבין התפילות שלו. זה מחובר. אז הוא מחובר, אז זה פועל, אז הקדוש ברוך הוא פועל. הקדוש ברוך הוא פועל, אם הקדוש ברוך הוא פועל, אז זה פועל. איך מחברים? זה החיבור של הנפש לנשמה, זה פשוט שהמעשים של הנשמה הם המעשים של הגוף. לא הנשמה עושה משהו אחד, הגוף עושה משהו אחר. הנשמה, זה אלוקים שם בנשמה, התורה כתובה בנשמה שלנו. כן? זה חיי עולם נטע בתוכנו. שאם אנחנו גם חיים את התורה בגוף, אז יש התאמה בין הנשמה לבין הגוף, אז זה מחובר. כאילו קיום מצוות? קיום מצוות, מידות, מידות. אבל יש מלא דוסים שהם לא באמת מחוברים. יש כלל שהם מחוברים. נכון. זאת אומרת, לא, אני אגיד לך למה הם לא מחוברים. לפעמים הם מחוברים מצד הנפש ולא מצד הרוח. פירוש, הם מחוברים במעשה. הם כל יום קושרים תפילין, כן? אבל במחשבה שלהם, יש נפש, רוח, נשמה, נכון? אז הנפש מחוברת, המעשים מחוברים, כן? ברוח הם שוטטים בכל מיני שטויות, והנשמה היא תמיד מחוברת. אז יש נפש מחוברת, רוח לא מחוברת. יש כאלה שהרוח שלהם מחוברת, כן? אבל הנפש לא מחוברת. הם לא עושים מצוות, הם נגיד, כן? אבל ברוח הם כולם מחוברים. ויש כאלה שהם מחוברים גם בנפש, גם ברוח וגם בנשמה. הנשמה היא תמיד מחוברת. עכשיו, השאלה אם גם הרוח מחוברת או גם הנפש מחוברת. יכול שהרוח מחוברת והנפש לא, יכול שנפש מחוברת והרוח לא. יכול ששניהם מחוברים. הרוח, יש לו בחירה או להידבק בנפש או להידבק בנשמה? לא. לשניהם יש בחירה. גם לרוח יש בחירה, וגם למעשים, לנפש יש בחירה. אדם יכול להיות שהוא מחובר במעשים. הוא עושה את כל המעשים הנכונים. כן? לא מדליק את השבת, ומניח תפילין, והולך להתפלל, אבל הרוח שלו לא שם. כן, הרוח שלו במקומות אחרים. אז הרוח מנותקת, והנפש מחוברת. יכול להיות. יכול להיות הפוך. עדיין נשמה גדולה, איש חסד, כולו מחשבות חיוביות כל הזמן, ועין טובה, ודיבור נכון, כן, רוח גדולה, הרוח מחוברת, אבל המעשים, הוא לא עושה את המעשים הנכונים. פגשתי גם כמה אנשים כאלה בחיים. זה בחירה, זה בחירה חופשית של הבן אדם, לבחור אם הוא מחבר גם את הרוח ומחבר גם את המעשים. מה זאת אומרת? אני רוצה לבחור שכן, אבל זה לא קורה בפועל. זה קורה? לפעמים, אבל... אז אתה צריך לדעת שיהיה יותר. זה תלוי באדם. בחרת בחיים זה הבחירה של האדם. הוא יכול לבחור שהוא מחבר את עצמו. המרגלים לא היו לי אנשים, לא היה בחירה חופשית שלהם. היו יכולים לבחור שהם עושים את זה. אותו אדם שסיפרתי לכם, היה יכול לבחור שהוא מתחבר לעוצמות הפנימיות שלו, אבל הוא בחר להיות בטלן, סלם, את כל המחיר. אדם יכול לבחור שהוא עושה את המעשים הנכונים, הוא יכול לנצח. זה בחירה של הבן אדם. זה חטא המרגלים וזה בחירה, בחירה אישית של כל אחד, בחירה שלנו כעם. ברוך השם שאנחנו כעם בחרנו לא לדבוק בחטא המרגלים.
אבל במשך שנים כן היינו דבקים באותו חטא מרגלים. ניתן לזה אפילו לגיטימציה שלה, שהפחדנות היא מצווה. אני לא מציע לכם לקרוא, אבל קראתי בעצמי. ולפחד זה לא מצווה. מה? לפחד זה לא מצווה. לפחד זה לא מצווה. לפחד זה עבירה, איך הגמרא אומרת. אבל להפוך את הפחד לדחף זה קורה משהו טוב. כן, לא, להפוך, הגמרא אומרת... זה משהו קיומי, אתה לא בחרדה. הגמרא אומרת שאותו תלמיד אומר לרבי יוחנן, כתוב, אבל אשרי אדם מפחד תמיד. אומר לו, ההוא בדברי תורה כתיב. כשאתה לומד תורה, תיזהר. אל תהיה נמהר לפסוק הלכות. אבל כשאתה בחיים, תהיה מלא גבורה. זה מה שהוא אומר לו, הרבי יוחנן, אותו תלמיד. אבל הפחד לא מוטט לנו משהו? הפחד אומר, תבדוק. לפעמים אדם... זה לא טוב. הפחד לפעמים הוא בא מחוסר אמונה שאלוקים בתוכנו. אז הפחד מוטט לך, כן, אתה אומר, אוקיי, תעצור רגע, תתבונן, השם פה. אתה מבין שהשם פה, אתה מקבל כוח. אבל זה הדבר שאתה תמיד צריך להתבונן בו, לחשוב עליו, להרגיש, כי השם אלוהיך בקרבך, הגדול ונורא. אז הוא לא חוטא בחטא מרגלים. אז זה צריך לזכור את הנקודה שאמרנו בתחילת השיעור, שיש שלוש סוגי אמונה. אמונה של בורא עולם, זה אמונה אחת, כמעט כל האנושות שמה. אמונה שנייה של מתן תורה, שזה גם כן רוב עם ישראל שם. ואמונה של גאולה, זה שהשם בקרבך. כי השם הולך בקרבך הגדול ונורא. וזה מה שחטאנו בחטא מרגלים, ועל החטא הזה נאמר שהיא בחייה של דורות. היא לא רק בחייה לאותו דור, היא בחייה לדורי דורות, החטא הזה. וזה חטא שצריך לתקן אותו. חזקו ואמצו.